יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם, אמן ואמן. אחים ואחיות יקרים, אהובים יקרים, מועדים לשמחה, אנחנו לפני הושענא רבה, אנחנו לפני החיתום. יש לנו עוד יומיים משמעותיים וחשובים ביותר כדי לשנות את העולם, כדי לשנות את החיים שלנו, כדי להחיש גאולה ברחמים. אנחנו חייבים למלא את תפקידנו בעולם. אנחנו חייבים לבקש רחמי שמיים כדי שתהיה גאולה ברחמים, שיבוא משיח בן דוד, לזעוק ולבקש את משיח בן דוד, שתהיה גאולה שלמה ברחמים לכל עמו ישראל, מכיוון שהסתרה אחרא מתחזקת והטומאה מתחזקת, והטומאה זה אותיות האטום. האטום מאיים עלינו. ראו איך מתגרים אומות אלה זה בזה, איך מתגרות האומות אחת בשנייה, והאיומים והמילה אטום ופצצות גרעיניות כל הזמן ברקע. כל זה נעשה בשבילנו לזעזע אותנו. כל הפרעות שנעשים לאחרונה, כל מה שקורה, פשוט לעצור רגע ולהתבונן ולהגיד, רגע, מה השם רוצה מאיתנו? השם רוצה שאנחנו נבקש בכל כוחנו את המשיח, בכל כוחנו שכיסאו יהיה שלם, שימחה זכר העמלק. אנחנו צריכים לבקש את המשיח לא בשביל שיפטרו לנו הבעיות שלנו והצרות שלנו, אלא בשביל שיתגדל שמו. למען יתגדל ויתקדש שמו, בשביל זה אנחנו צריכים לבקש את המשיח. למען זה שיהיה כיסאו שלם, למען זה שימחה זכר העמלק, בשביל השלום, בשביל האמת, וההוד וההדר של הקדוש ברוך הוא יתעלה וישתבח שמו, שיתגלה בעולם. ואוי לנו אם לא נעשה את זה, משום שהסוף של העולם מתקרב. הסוף של העולם הגיע, זמנו, זהו. העולם הגיע לסופו. הוא יכול להגיע לסופו בדין, הוא יכול להגיע לסופו ברחמים. וזה אך ורק תלוי בנו. אנחנו עכשיו בזמן גורלי ביותר. כולנו צריכים להתאחד, כי האחדות זה הסימן לקדוש ברוך הוא. אחדותו בכל משלה. אנחנו צריכים להיות אגודה אחת. אגודה אחת של לבקש ולהתחנן ולשיר ולזמר לשמו הגדול שיביא את המשיח בן דוד דחוף דחוף ברחמים לעמו ישראל, לכל העולם כולו, זה לא רק לנו. וצריך לדעת שבאמת כתוב במסילת ישרים, והנה באמת זו המבחן שבו נבחנים ונבדלים עובדי השם עצמם במדרגתם. כי מי שיודע לטהר ליבו יותר, הוא המתקרב יותר והאהוב יותר אצלו יתברך. הם הראשונים אשר בארץ המה, אשר גברו וניצחו בדבר הזה. האבות ושאר הרועים אשר תיארו ליבם. מתוך הלב, בכוונה עצומה, השם יודע מי באמת כן, מי באמת הלב שלו והפה שלו שווים. לבקש את המשיח למען שמו יתברך, למען יתגדל שמו, כדי שבאמת יראו כולם, ידע כל פעול כי אתה פעלתו, ידע כל יצור כי אתה יצרתו. כך אמרנו בראש השנה. בראש השנה המלכנו את הקדוש ברוך הוא למלך על כל העולם, שאכן כולם ידעו שהשם הוא המלך. וזה לעשות על ידי תחינה ובקשה ושירה וזמרה בלב ובפה, שווה ושווה כולנו כאחד. לדבר את זה, ממש להשפיע על כל אחד ואחד שיגיד את זה. אני רוצה לספר לכם שהייתי בקניון היום. הקניון זה אותיות כאן יוון. אחד מהכלים של הסתרא אחרא להשכיח לנו. להשכיח זה גם להכחיש אותם אותיות, להכחיש את השם יתברך, וזה מה שגם תרבות יוון רצתה לעשות. חושך, להחשיך לנו את העולם, להחשיך לנו את הנשמות.
בזמן שהייתי בקניון, שזה אורות ו- וצבעים וחנויות ו- ו- ומוזיקה, כל מה שרק אפשר לטשטש את החושים ולהשכיח ממנו את, מאיתנו את המהות שלשמה באנו לעולם הזה, להדיר את שמו ולהיות חלק מהשם יתברך, כי אנחנו חלק מהקדוש ברוך הוא. ופתאום אני פוגשת אחת הרבניות שהיא חברה טובה שלי, והיא מספרת לי שהיא קיבלה מסרים, שהמסרים אומרים שחייבים לזעוק למשיח, שאם לא כן, המשיח יבוא, הוא יבוא, משום שזה כתוב שהוא יבוא. וזו הבטחה של בורא עולם, שכתוב בתפילת 18, אנחנו אומרים, שמביא משיח לבני בניהם למען שמו באהבה, מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה, הוא יבוא. השאלה אם הוא יבוא בדין או יבוא ברחמים, זה תלוי בנו. וכשהוא יבוא בדין חס ושלום, חלק מהעולם, חלק גדול מאוד, יימחק, יחרב ויערס. ולא יודעים מי ינצל, אלא רק באמת מי שטהור באמת וטיהר את ליבו. וכאשר יבוא המשיח בדין חס ושלום, אותם נשמות, כולנו, נטבע, יטבעו אותנו על זה, איך לא ביקשנו את המשיח, איך לא זעקנו שיבוא משיח ברחמים, איך לא ביקשנו את מלכותו של הקדוש ברוך הוא, ואבוי לנו מיום התוכחה, אבוי לנו מהרגע הזה. לכן עכשיו אנחנו יכולים עדיין לשנות את הכל ולהפוך את הכל ולבקש את המשיח, ומי שמבקש את המשיח בכל ליבו למען שמו באהבה, יקבל על זה שכר. הוא יהיה חלק מהגאולה. ולכן צריך ממש לבקש עכשיו כל אחד שישפיע על האחר. ובזמן שהייתי בקניון, אמרתי באותו רגע, גם אז שאנחנו בתוך הקניון ואנחנו שכחנו כביכול מהקדוש ברוך הוא, אז באותו רגע אמרתי, ריבונו של עולם, תרחם עלינו, שלא נשב בקניון, שלא נשב בכאלה מקומות, במסעדות או בכל מיני מקומות ברחוב, שנשב בבית המקדש, שנשמע את שירת הלוויים, שנקריב קורבנות, שנאדיר את שמך, שנשמע עוד שיעור תורה, שכל הקניונים וכל הבתי מלון יהפכו למדרשות, לבתי כנסת, שיהפכו לבתי מקדש מעט, שכל המקומות האלה ש... כביכול התרבות של העולם המערבי, תרבות יוון, קמו כמו פטריות אחרי הגשם בכל פינה ופינה, כדי להשכיח מאיתנו את הקדוש ברוך הוא, שנבקש עכשיו נזעק מדם ליבנו, שבכל מקום יהיה דבר שיגדיל את שמו, ויזכיר לו לדבורי עולם, ועל זה נתחנן ונבקש. בכל רגע, בזמן שאנחנו מבשלות ומחמסות ומסדרות את הבית, ולא משנה איפה שאנחנו נמצאות ברחוב, בנסיעה, לבקש מהקדוש ברוך הוא שיחבר אותנו אליו, שיזמן לנו לעשות חסדים. כל מי שתבקש גם באמת להרבות באהבת חינם, כי אהבת חינם זה דבר מאוד גדול לקרב את המשיח ברחמים, שכל אחד יבקש שהשם יזמן לנו וישלח לנו עוד מעשה חסד, עוד איזשהו משהו להגדיל את שמו ולהדיר את שמו. ומי שתבקש את זה מעומק ליבה, שפיה וליבה שווים, קרוב השם לכל קוריו ולכל אשר יקראו באמת. זאת אומרת שהפה והלב שווים, השם ישמע ויושיע ויעזור, ומאליו יבוא המשיח, וכשתהיה אחדות ואחווה בינינו. נרבה במעשים טובים, נבקש מהשם שיכוון אותנו לדרך הנכונה, ולעשות את עשרת הדיברות, ולשמור על הצניעות, על הצניעות של הפה, על הצניעות של המחשבות, על הצניעות של הלבוש, כי בזה באמת תתרחש הגאולה שלנו, שנצמד ונדבק לקדוש ברוך הוא, ולתורה, ולחוקים, ולמצוות שהשם נתן לנו, שנזכה כולנו באמת לקבל פתקה טובה, השם יכול לעצור את השליחים עדיין ולא לשלוח אותם, שתהיה לנו הושענא רבה, ישועה רבה, גדולה ומבורכת ביום הושענא רבה, שתהיה לנו שמחה גדולה ושמחת התורה, שבאמת נשמח שזכינו לקבל את התורה, שהתורה זה רק לנו, שמכל העמים בחר בנו, ונתן לנו את כלי חמדתו, את התורה הנפלאה, שהיא החוקים והמצוות והדרכה הנפלאה של איך לחיות, ואיך לקיים בעצם
את גדולתו של בורא עולם. כי כל, אני אקרא בשמי לכבודי ויצרתי ורטיף אף עשיתי, ואומר הקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את הכל בעצם לכבוד שמו הגדול. שנזכה לממש את זה, שנזכה לעשות את זה באמת ברמה חברינו, ושסגידנו בכל תא ותא שלנו, בכל ב-DNA שלנו, ששם שם השם תבוע, שבאמת נעשה לנו טבע, נעשה לנו חוק לחשוב ולזכור ולאהוב את הקדוש ברוך הוא, ולבקש להידבק בו, כי אתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום. יהיה רצון שבאמת נתחזק כולנו, ואני אומרת את זה גם לעצמי, שכל מה שיוצא מפי, ביקשתי מהשם, בבקשה, אתה תוציא לי את המילים מהפה, אתה תזיז, אני אציז את השפתיים, אתה תוציא לי את המילים מהפה, וזה מה שיצא, בלי לחשוב. תהיו מבורכים, תהיו ברוכים, תברכו כל הזמן. כל הזמן תברכו אחד את השני, וכל מי שמברך, מתברך בעצמו. יהיה רצון באמת שנזכה לגאולה שלמה בקרוב, ברחמים, למען שמו באהבה, למען שם תהילתו. הכל למען שם שמיים.